נמאס לכם מהשיטות הישנות של נעילת הדלת ואתם מחפשים מנגנון נעילה חדשני, חכם והכי חשוב בטוח. דמיינו מצב שבו אתם יכולים לשלוט על הדלת שלכם בלחיצת כפתור. תכירו את המנעול החכם של קונטרול, הפתרון המושלם לבית המודרני. למה דווקא לבחור במנעול החכם של קונטרול? דבר ראשון, הדלת תמיד נעולה. ברגע שאתם יוצאים מהדלת היא ננעלת באופן אוטומטי, ככה שאתם תמיד בטוחים שנעלתם. זיהוי ובטיחות, עם טכנולוגיות מתקדמות כמו זיהוי פנים, זיהוי כף יד כמובן קוד, אתם מבטיחים שהדלת תישאר סגורה בפני מי שאין לו גישה. וכמובן, יש לכם את כל האופציות הנוחות ביותר לפתוח אותה מכל מקום בעולם. בנוסף לזה, אתם גם יכולים להוסיף את המצלמת דלת החכמה שלנו, המאפשרת צפייה של מי בדלת מכל מקום בעולם, שיחת וידאו עם אורחים והתראות על תזוזה ליד הדלת. אין יותר תקלות עם מפתחות, אין יותר דאגות אם נעלתם את הבית או לא. המנעול החכם שלנו הוא הפתרון האידיאלי עבורכם. לפרטים נוספים, תלחצו למטה.